אנחנו נמצאים היום בסימן ש"ז ונראה את סעיף ח', אבל לפני כן אני רוצה לסכם את מה שביקשו ממני, לסכם את הנושא שדיברנו עליו אתמול, וזה נושא אמירה לאינו יהודי באיסור דרבנן ובאיסור דאורייתא. אמרנו שאסור לומר לאינו יהודי לעשות שום מלאכה שאסור לישראל לעשות, אבל אם המלאכה היא באיסור דרבנן, אז בזה ראינו מחלוקת ראשונים בין הרמב״ם למגיד משנה, שהרמב״ם אומר שאמירה לאינו יהודי שיעשה איסור דרבנן במקום צורך או במקום מצווה מותר. מגיד משנה חולק על זה. שולחן ערוך מביא את שתי הדעות, ובעצם הוא פוסק כדעה ראשונה, ככה גם מביא המשנה ברורה. זאת אומרת שאם אני אומר לאינו יהודי לעשות איסור דרבנן לצורך מצווה או צורך גדול, זה מותר. דוגמה, אני נמצא במקום שאין בו עירוב, ואני רוצה שהגוי יטלטל לי מצרכים לצורך סעודת שבת, אז אני יכול להגיד לגוי באופן פשוט לטלטל את הדברים במקום שזה לא רשות הרבים גמורה אלא רק קרמלית, זה איסור דרבנן. אני יכול לומר לגוי לצורך מצווה או לצורך גדול. ואנחנו שאלנו מה הדין במקרה של להגיד לגוי באיסור דאורייתא, אז אמרנו שהדבר הזה כמובן הוא אסור, אבל יש דעה של בעל האיתור שמוזכרת ברמ"א שמותר לומר לצורך מצווה גם במקום איסור דאורייתא, כיוון שכל האמירה לגוי זה איסור דרבנן, ורבנן לא גזרו במקום מצווה. ככה אומר בעל האיתור, לא פוסקים כמוהו, אבל הוא יכול להיות סניף להקל במקומות אחרים. ואז שאלנו מה הדין אם אנחנו נאמר לגוי באיסור דאורייתא אבל שעשה בשינוי. ואז שאמרנו ששינוי זה בעצם מוריד המלאכה לאיסור דרבנן, ויש לנו פה טרי דרבנן, עצם השינוי ועצם אמירה לגוי. שאלנו האם זה מותר. אז כאן אמרנו שצריך לחלק בין שני סוגי שינוי. יש שינוי בתוצאה ויש שינוי בעשייה. שינוי בתוצאה זה לא גוף, זה לא מלאכה, זה לא המלאכה. למשל, כמו שהרב לסקר דיבר פה אתמול, נושא של כתיבה ביד שמאל, אומרים שיש שינוי בתוצאה. אותו דבר גם המקרה שמופיע הרבה בהלכה זה גזיזת תפרוניים על ידי היד, שזה שינוי בתוצאה. שינוי בתוצאה זה שינוי גמור. ובאמת הפוסקים כתבו שמותר לומר לגוי שיעשה איסור דאורייתא בשינוי, שאז זה בעצם הופך להיות תרי דרבנן, אם השינוי הוא שינוי בתוצאה. לעומת זאת, שינוי במלאכה עצמה, יש הרבה פוסקים שהתלבטו בשאלה הזאת, האם באמת זה נקרא שינוי. ולמעשה אמרנו שאם יש צורך, אפשר להקל גם בזה, להגיד לגוי שיעשה שינוי, גם אם רק שינוי במלאכה, במקום צורך גדול או צורך מצווה, כיוון שיש פה כמה וכמה צירופים. צירוף ראשון, יש אומרים שהשינוי הזה הוא באמת עכשיו שינוי, אז לכן זה נחשב איסור דרבנן. דבר שני, ראינו את הבעל האיתור שאומר שגם איסור דאורייתא מותר לצורך מצווה או לצורך גדול להגיד לגוי. וכמובן, יש פה רק אמירה לגוי, זה רק כל האיסור פה זה רק איסור דרבנן, אז אנחנו מצרפים פה כמה דברים, כמובן לצורך מצווה, לצורך שבת, אז הדבר הזה הוא מותר. ואמרתי שהשאלה הזאת היא מאוד נפוצה, השאלה הנפוצה ביותר זה שקפץ החשמל, ועכשיו השבת אנחנו בחושך, אין אוכל חם, גם האוכל יכול להתקלקל בקיץ, אין מקרר, והשבת היא שבת, ככה מה נגיד, היא לא תהיה שבת מעונגת בכלל, בלשון המעטה, אם החשמל לא יחזור. ויש לנו גוי, אפשר להגיד לגוי שידליק את החשמל. אז נגיד לגוי באופן פשוט ידליק את החשמל, זו בעיה, אף על פי שגם פה יש צדדים להקל במקרים מסוימים, אבל זו בעיה, אבל אנחנו יכולים להגיד לגוי, תדליק את החשמל בשינוי. אז כמו שאמרנו, אף על פי שהשינוי פה הוא לא בתוצאה, אלא רק בצורת המלאכה, אפשר להקל במקרים האלו, להגיד לגוי שידליק בשינוי. עכשיו זה מה שראינו לגבי סעיף A, ואנחנו נראה סעיף ח'. סעיף ח' עוסק בנושא של אמירה בשבת בדבר שאני יכול לעשות, או בדבר שאני לא יכול לעשות. למשל, תן דוגמה, שני חבר'ה משוחחים, ביום ראשון אנחנו נוסעים לחתונה. חתונה בתל אביב, חבר'ה נמצאים בישיבה פה ואומרים, איך אתה נוסע לחתונה מחר? האם מותר לדבר על הנסיעה לחתונה מחר? או שני חבר'ה הולכים ורוצים לדבר על איזשהו עניין שאסור לעשות בשבת, כגון נושא של צביעת הבית. עכשיו לקראת פסח, אנשים רוצים לצבוע את הבית, אז הוא אומר לו, נו, תספר לי איך אתה, מחר אני אומר לו, מחר אני הולך לצבוע את הבית. אז אם אתה הולך מחר לצבוע את הבית, למה זה נושא לשיחה בשבת?
שאלה אם מותר לשוחח על הדבר הזה בשבת. אז אומר השולחן ערוך, והשולחן ערוך זה על פי הגמרא במסכת, כמובן במסכת שבת, בדף קופנון. אז אומר, יכול לומר לחברו, לקרח פלוני, אני הולך למחר. כלומר, הוא משתמש בביטוי הליכה במקום נסיעה. וכן מותר לומר לו, לך עמי לקרח פלוני למחר. כיוון שהיום יכול ללכת על ידי בורגנים. זאת אומרת, מה זה הבורגנים? בורגנים זה סוכות קטנות, שאם יש מצב שאני רוצה למדוד את את התחום שאני יכול ללכת, הרי כל אחד יכול ללכת מחוץ לתחומו 2,000 אמה. אז אם אני, 2,000 אמה נמדדים מחוץ לעיר, אבל אם יש לי בורגנים, שזה סוכות קטנות כאלו, אפשר לומר היום, נגיד, תחנת דלק או איזשהו בית שנמצא מחוץ לעיר, אז מודדים את ה-2,000 אמה מאותם בורגנים. ואם יש לי כמה בורגנים כאלו, אז תמיד אני יכול להרחיק את המדידה של ה-2,000 אמה. אז באופן תיאורטי, אם אני יכול ללכת לאותו מקום על ידי בורגנים, אז ההליכה עצמה מותרת בשבת. כל הבעיה פה זה היציאה מחוץ לתחום, אבל יש לי אפשרות לעשות, ללכת בשבת לאותו מקום, אם היו בורגנים, לא שיש בורגנים, אם היו בורגנים, הייתי יכול ללכת. זאת אומרת שאני לא מדבר פה על דבר שהוא אסור בשבת, זאת אומרת, ההליכה עצמה עכשיו לשם אסורה, כי אין בורגנים, אבל אם היו בורגנים, הייתי יכול ללכת, וההליכה עצמה היא הרי מנחה שמותרת בשבת, וכן כל כך יוצא בזה שיש בו צד היתר לעשותו היום, יכול לומר לחברו שיעשהו למחר, ובלבד שלא יזכיר לו שכירות. לא, אני רוצה לזכור שם פועלים או לזכור אותך, אבל בדבר שאין בו צד היתר לעשות היום, אפילו אם אין בו אלא יסוד הרבנן, כגון שיש לו מחוץ לתחום פירות מוקצים, פירות מוקצה אסור לו להביא אותם בשבת, יסוד הרבנן, כיוון שאי אפשר לו להביאם היום, אסור לומר לחברו שיביאם למחר. זה הגמרא. זאת אומרת, השאלה היא האם מותר לאדם להגיד, איך אתה נוסע לחתונה, שהחתונה היא בתל אביב, הרי ללכת עד תל אביב זה בלתי אפשרי ללכת, אז השאלה היא, אם אנחנו אומרים הליכה, כולנו מבינים, אף על פי שגם החבר שם מבין שמדובר פה על נסיעה ולא על הליכה. ובכל אופן, השאלה היא האם מותר לדבר, באופן פשוט, אומר, אנחנו הולכים לחתונה מחר. אז השאלה היא האם, כיוון שבאופן תיאורטי, אם היו בורגנים עד תל אביב, היינו יכולים בעצם ללכת את זה גם בשבת, אז אולי מותר לדבר על זה בשבת, או שכיוון שמדובר פה על מרחק כזה גדול, אז ממילא לא שייך בזה גדר של בורגנים, ואולי במרחקים האלו באמת אסור לדבר על זה בשבת. בכל מקרה, יש פה מחלוקת בפוסקים, האם זה שהוא יכול ללכת לדי בורגנים זה רק משהו תיאורטי, או שמשהו בפועל שהוא יכול לעשות ככה? כל דבר שיש בו צד היתר, דאילו היו מחיצות היה יכול להביאם, למשל לגבי להביא פירות, פירות שלא מוקצים, אז אם היה מחיצות, אין מחיצות, אם היה מחיצות היה יכול להביא אותה. איך אנחנו סוחבים את הפירות האלו מהמקום הזה? הפירות האלה לא מוקצים, אבל יש לנו בעיה של טלטול. אם היה עירוב, היינו יכולים להביא אותם, אז אפשר לדבר על דברים, על פעולות כאלו שאפשר לעשות אותם בשבת, גם אם בפועל אי אפשר לעשות אותם, אבל אם היה אפשרות הלכתית כזאת, יש אפשרות הלכתית כזאת או אחרת לעשות את הדבר הזה בשבת, מותר לך לדבר על זה בשבת. אז אם דיברנו מקודם על צביעת הבית, אתה מסכם איתו, נו, אני הולך לצבוע את הבית מחר, אז כמובן שצביעת הבית אין שום פתרון הלכתי לצביעת הבית בשבת, ממילא אסור לנו לדבר על הדבר הזה. וכן אומר הרמ"א, לכן לא יאמר אעשה דבר פלוני למחר, אם הוא לא יכול כמובן לעשות אותו בשבת. עכשיו אותו דבר גם לגבי להחשיך על התחום, וזה כבר דיברנו לגבי להחשיך על התחום, שכל דבר, אבל יכול להחשיך בסוף התחום כדי למהר ללכת לשם, לשומרם, שאפילו היום היה יכול לשומרם אם היו בתוך התחום, ואם לא כיוון להחשיך אל לשומרם יכול אף להביאם. כלומר, אם אדם, עוד פעם, דבר שמותר לו באופן תיאורטי לעשות אותו בשבת, אם היה אפשרות, יכול גם להחשיך על התחום לעשות את זה, אבל בתנאי אחד שלא נראה שההחשכה לתחום לא נראה בצורה ברורה שאתה הולך לעשות פה מעשה שאסור לעשות בשבת. לכן אם הפירות נמצא, אם הולכים מחוץ לתחום ואין מה לעשות שם באמצע, באמצעים רק בשביל ללכת להביא את הפירות משם, אז זה אסור בשבת. אבל אם אתה יכול ללכת למקום הזה לטייל, וכמה כוונתך להביא את הפירות מיד במוצאי שבת, ולא ניכר שאתה הולך לשם לצאת מחוץ לתחום, ממילא הדבר הזה הוא מותר בשבת. אז זה נקודה אחת, אני רוצה רק נקודה אחרת בסעיף י' א', יש שני ביטויים שאנחנו משתמשים בהם
אבל לא תמיד אנחנו מבדילים בהבדלים בין המילים. הלוואה והשאלה. הלוואה זה דבר שאנחנו עתידים להחזיר. השאלה זה דבר שבאז אנחנו משתמשים בדבר, ואנחנו נחזיר משהו אחר. השאלה זה דבר שאדם לוקח ולזמן קצר ומחזיר אחרי זמן קצר. אז לכן בהלוואה, אדם שלקחו ממנו הלוואה, הרבה פעמים הוא רושם כדי לא לשכוח, כי לא יחזירו לו את החפץ עצמו, יחזירו לו כעבור זמן אך מסוים, חפץ אחר דומה. לעומת זאת, השאלה זה זמן קצר, אדם משאיל כלי, הוא יודע שתוך זמן קצר, הכלי הזה יחזור אליו. וכאן יש שאלה, שחבר בא לבקש ממך משהו, האם מותר לך לתת לו את זה בשבת? למשל, דרך כלל דוגמה, אדם בא לבקש מכם ספר. תדעו לכם שמי שיש לו הרבה ספרים, אז הוא משאיל את הספרים, אבל הרבה פעמים הספרים לא חוזרים. למה? אנשים שוכחים, לא מדוח מזיד, אנשים שוכחים. ואז מה אנשים עושים? הרבה פעמים הם רושמים. רושמים, כל דבר שלוקחים מהם, הם רושמים, כדי שידעו שנתן את הספר הזה לפלוני ואת הספר הזה לאלמון. אז השאלה היא האם מותר בשבת להשתמש בביטוי שיכול להביא אותך לידי כתיבה. אז אומר השולחן ערוך, השואל דבר מחברו, לא יאמר לו אלווני, דמשמע לזמן מרובה, ואיקרא למך שמה יכתוב, אלא אומר אשילני, יאמר אשיל אותו, כי בהשאלה אין חשש שמה יכתוב, אבל האמת היא שזה לא מדויק, כי לפעמים אצלנו גם בהשאלה אדם כותב כדי שהוא לא ישכח. אם באים לבקש סוכר מהשכנים, אז השאלה היא האם אומרים אשילני או אלווני, אז ברוב המקומות לא משנה תגיד ככה או תגיד ככה, בגלל שממילא השכנים לא רושמים, קח את הסוכר, תזכור, תחזיר, לא תזכור, לא תחזיר, השכנים לא רושמים את זה. אז במקום שלא רושמים, אז אין שום בעיה. גם אין הבדל בין אשילני לאלווני. במקום שרושמים, אז יש לנו באמת בעיה איך להגיד. כי אם אתה, יש חשש שאם אדם ירשום, כמה שזה נראה הזוי שאדם ירשום בשבת, אבל אם באמת אדם, יש, זה הנועל, שאדם לוקחים ממנו משהו, הוא רושם, אז אם הוא משתמש בביטוי שעלול להביא את האדם מדי רישום, אז הדבר הזה הוא אסור. אבל היום, כמו שאמרתי, אין הבדל בין אם אתה אומר לו, תשאיל לי את הספר, תלווה לי את הספר, לא כל כך מבדילים בלשונות, לכן, ממילא, אתה רוצה לבקש ממנו ספר, צריך להיזהר לא לרשום, אבל אתה יכול להשתמש או בלשון הזאת, או בלשון הזאת, כמו שהרמ"א בעצמו כותב, שאם אין הבדל בין ה... ובלשון לה, שאין חילוק בין הלווני לשני, צריך שהוא יאמר לו, תן לי, תן לי. אז גם היום, בעברית שלנו, אין הבדל בין הוא אומר לו, תן לי את הספר הזה, תשאיל את הספר הזה, כי הרי תן לי לא מתכוונים שהוא ייתן לו במתנה, תן לי ואני אחזיר לך. אז לכן, לכאורה אין הבדל בשימוש בין הלשונות.